שלום יוטיוב, הגעתם לערוץ אליפי גנמור. אני מלמד אתכם קסם שנקרא קסם הג'וקרים. לא חייב לעשות אותו דווקא עם ג'וקרים. עכשיו בואו נראה את הקסם. זה עוד של לבחרי קלף. אוקיי, תראי למצלמה את הקלף בלי שאני אראה אותו כמובן, כי זה יהרוס פשוט את כל הקסם. אוקיי, עכשיו נעשה את זה רגע. שימי את הקלף למעלה. עכשיו אתם יכולים לבקש או מהמתמודד, או שאתם עושים את זה, פשוט לחצות את החפיסה לשתיים, ולשים את החפיסה השנייה על, אוקיי? עכשיו אתם עושים דבר כזה. אתם מוצאים את שתי הג'וקרים, החפיסה הזאת פשוט אין לה ג'וקרים, אז אני נותן סתם שתי קלפים אחרים. בואו נראה את הקלף הזה וזה נגיד, אוקיי, נסגור. ניקח את הקלף הראשון, נשים אותו למעלה. קח את הקלף השני, שים אותו למטה. עכשיו נעשה דבר כזה. 3, 2, 1. שתי הקלפים הוציאו קלף, נכון? זה הקלף שלך? אוקיי. איך עשיתי את זה? הקלף הזה מתבצע. הוא מאוד קל. משתמשים בו בקלף מפתח. לימדתי אותו בכמה דברים בסיסיים שכל קסם צריך לדעת. עושים דבר כזה. לוקחים את החפיסה ומסתכלים על הקלף התחתון. הקלף התחתון הוא נסיך יהלום, נכון? עכשיו עושים דבר כזה. נגיד שהמתמודד בחר קלף, נגיד סתם את הקלף הזה, 8 עלה. עכשיו עושים דבר כזה, מבקשים ממנו לשים אותו למעלה. עכשיו, אנחנו יודעים שהקלף שלו למעלה, והקלף שלנו, הקלף סימון, למטה. עכשיו עושים דבר כזה, פשוט חוצים את החפיסה לשתיים, ועכשיו מה שקורה הוא שהקלף של המתמודד בדיוק מעל הקלף שהיה למטה, הקלף מפתח, נכון? עכשיו עושים דבר כזה. אתם מוציאים את שתי הג'וקרים מהחפיסה. בזמן שאתם מוציאים את שתי הג'וקרים מהחפיסה, אתם עושים דבר כזה. אתם בודקים איפה נמצא הקלף סימון, הנסיך במקרה שלנו. עושים דבר כזה, הקלף שמעליו, שאנחנו יודעים שזה הקלף של המתמודד, פשוט עושים דבר כזה. מסמנים אותו עם האצבע. ואז מוציאים שתי קלפים, עכשיו אני סתם יוציא את שתי אלו, כי אין לי את הג'וקרים. ואז כשאתם סוגרים, אתם עושים דבר כזה, אתם סוגרים את החפיסה בלי שהמתמודד ישים לב, כי אז הוא יגלה את הקסם והקסם יאפס. עושים דבר כזה, אתם סוגרים את החפיסה בצורה כזאת. פשוט, נכון אמרתי לסמן, פשוט לוקחים שתי חפיסות, שמים את החפיסה שהייתה מתחת, מעל. ומה שקורה הוא שהקלף למטה. עכשיו אתם עושים דבר כזה, אתם לוקחים את שתי הקלפים, זה אמור להיות ג'וקרים, פשוט לחפיסה הזאת אין ג'וקרים, שמים פה ופה. מה שאתם עושים הוא, פה אתם יכולים לשים את הקלף למעלה, אני בדרך כלל שם חצי, כדי שזה יהיה יותר נוח, אני מיד אסביר למה. אפשר לשים ככה, כי אז פשוט פחות יחשוד. ואתם עושים דבר כזה למטה, אתם מוציאים קצת רווח בצורה כזאת, ואז תופסים עם איזה אצבע שאתם רוצים, אני מעדיף האצבע השלישית, אתם תופסים את הקלף הזה. ואז כשתמשכו, יקרה דבר כזה, והקלף פשוט יצא החוצה. שוב פעם, הקלף שלו למטה, ואז עושים דבר כזה. לוקחים קלף אחד, קלף שני, פשוט, אני עושה את זה מהר, אני רוצה להראות לכם בצורה כזאת, אתם תופסים את הקלף שלו, צריכים להחזיק את זה ככה, אני אחזיק הפוך, להראות לכם, ועושים דבר כזה. קלף אחד אמור לצאת, פשוט עשיתי את זה עם אגודל, זה קשה, פשוט אמור לצאת. קסם מאוד קל, צריך טיפה להתאמן עליו, לא הרבה.